Поехали. דסטרחנצ'יק. זהו חברים, אנחנו נמצאים עכשיו בשכונת קרויסברג, בעיר הבירה של אשכנז ברלין, שהיא בפרוסיה המערבית. וזאת השכונה אשר אנחנו אוהבים. למה? ואני אגיד לכם למה. השכונה הזאת יש בה המון מהגרים, כל העולם, מכל הצבעים. לכן אנשים אשר נפשי לא אוהבת, שהם לא כנפשי, אנשים לא טובים לטעמי, הם גזעניים. לכן הם לא יבואו לגור בשכונה היפה הזאת, אלא יתרחקו מן השכונה הזאת. לכן רוב האנשים אשר יגורו כאן הם אנשים נחמדים וטובים וכנפשי. והיום יצא קצת שמש, היום לפי לוח השנה של אחינו האירופאים, יום הראשון של אביב, ראשון למרץ, ובדיוק הקדוש ברוך הוא הוציא את החמה מנרתיקה, קוסעת שמש, יסענו לפה לטייל ליד הנהר דר יורה נשום פיג'ונה, ליד הנהר, ולשבת פה עם החברים לאכול קוסעת לחם וגבינה ותה. זה מה רציתי לספר לכם. תודה רבה שהייתם, יאללה, ביי ביי.